סבוש, סבוש, פה מהר! לא עכשיו, מותק, לא עכשיו. אבל סבוש, יש למטה הרבה משטרות ובלגנים, משהו קרה! מיידלה, את לא רואה שסבא לא במצב עכשיו? משטרה, לפתוח! אוי, לא, סבוש, זה משטרה! מה להגיד להם? תגידי לדוד שוטר שעציץ במרפסת של ארבי בית ספר, וסבא מאוד עייף כי הוא עזר לך בשיעורי בית. לפתוח את הדלת, משטרה! אבל אמרת לי לא לפתוח דלת אף פעם לזרים! בסדר, מותק. אמרתי לה גם שסמים זה אסור. תפתחי לדוד שוטר ותציעי לו קטנה. ניקול הגהה, ניקול הגהה. Go to the next, go to the next, go to the next. I was gonna go to court before I got high. Ooh, I was gonna pay my child support, but then I got high. No, you wasn't. La-da-da. They took my whole paycheck, and I know why. Why?